בעיקרון אמרנו בהתחלה שיש... זהו, נגמרה השאלה. שהמקור זרם אידיאלי, מקור זרם ב-DC. נכון. שגזלה קיבלנו את הנתונים שיש עליו כמה... קיבלתי הרי, קיבלתי, מצאתי את הרי. חוץ מהרי, למה נתנו לך עוד כמה נתונים, נתנו לך... ב-AC, זה מצאתי... לא, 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 מי ה-AC? לא, אין את זה, לא קיבלתי עוד. זהו. יש גם ברכת הלבנה היום. תבוא. ברכת פלוטו. XL שווה J, 2 פי F, L. זה, רגע, מה זה? זה בית עדיין? אחי, סליחה, לא עושה את המחאה. אולי תפרו לי רגע. לא להמשיך. חבר'ה, חיברו פה עכשיו מקור מתח חדש. המקור מתח חדש 75 וולט, תדירות 60 הרץ. אני עושה עכשיו בקרת נזקים. מה נשאר אותו דבר, מה השתנה. מה... זה נשאר אותו דבר. תקעתי לתוך ירושלים. לעומת זה ה-XL הולך להשתנות. שיניתי את זה מ-50 ל-60. שאלה, ה-XL הולך לגדול או לקטון? לגדול. לגדול, אתה מגדיל את התדר. אז ה-XL יהיה יותר גדול, תמיד תזכרו, אוקיי? אז אני מציב פה, 2 פאי 60, L מצאתי, 0.127, כמה זה? 4.787 אום. איך לא זה גם פה? J 4.787 אום. אוקיי. זה כבר לא רלוונטי הדבר הזה. אוקיי. הוא שואל אותי, בבקשה, תן לי את הזרם. תראה, אם אני רוצה את הזרם, אני יודע פה את הגודל של המתח, אבל אני בגישה של גודל וזווית. אז מה אני הולך לעשות פה? זווית אפס. אני אצמיד לשרירותית. זווית אפס. מה זאת אומרת? אתה יכול ככה סתם להגיד לשם? כן, אמרתי. או זה, או הזרם, או הזרם, או ה... אם הוא לא אמר, אני מניח שזה אפס. כן. בדרך כלל, בתרגילים, ההנחת יסוד שהוא בונה זה שהמתח בזווית אפס. בדרך כלל. אפילו שזה מעגל טורי. בדרך כלל ככה הוא עובד. עכשיו עשי חוקו? חוקו! זהו, גמרנו, חוקו. אתה רוצה את הזרם? הוא ביקש רק את הנראה לי את ה... הוא ביקש רק את הגודל, מה תהיה תוצאת מדידת. הוא ביקש, אני אבל אתן לו גם גודל וגם זווית. אולי הוא ייתן עוד נקודה. לא יותר חסתם. I שווה U חלקי Z שווה 75 בזווית 0 חלקי 3 ועוד J 4.787 13.275 בזווית איך יכול להיות? אתה אחת הזווית אבל הפולארית אבל יש זווית 75 75 הוא עושה את זה 13.275 בזווית מינוס 57 מספיק. זה היה שווה עוד 5 נקודות. מה עשינו? איפה התחלת? קדימה זה, עליתי לפה, הלכתי לכאן. זה בגלל ש... זה המורה לפיזיקה ככה, אבי. לא, הם מבוכים פה חופשי. כל הכבוד. לא, בגלל שהוא צריך להעתיק גם, לא... הוא יודע לי לא רואה. מי שאתה יודע מה זה DMV?
אני יודע מה זה TNT, אבל לא יודע. אתה רוצה, אני יכול לבסות לך קצת. אבל אודי טיטי אתה יודע, לא? אתה לא יודע מה זה TNT? נשמע כמו שפתור שחס. שיהיה די. אין דיודות. כולם פה צעיר. DTT אני יודע מה זה, אורי. עד סוף גודל שאתה כזה חיטייה. לא, זה אני יודע מה זה. אתה לא יודע מה זה? זהו, זהו גמרנו את ב', לא? זה ג' כבר. עכשיו סעיף ד' רגע, יש תשובה מה ל-DMD? שזה תלום על Dungeons and Dragons? ברור צנוע. מה זה, מה זה? הסיר הזה מחובר למקור מתח של 230 וולט ו-50 הרץ. בוא'נה, הוא מתעלל בנו בשאלה הזאת. הוא לא נשאר עם אותו מקור מתח, כל פעם משנה את זה. סתם תקריא לך את המבואים מקודם, אבל לא נורא. תקריא מהתחלה ראשונה. רגע, ומפעם היינו ממש עובדים בשביל פעמות. כאילו, פותרים ואחר כך... לא נורא, עליי. תפסיק את הזמן עליי ככה, בסדר? אתה תברך אותי, אתה לא אמרתי לך. תקריא אותו על מה אתה? הסלי הזה מחובר למקום מתח של 230 וולט ו-50 הרץ. שנה הבאה, אלכס יבוא לך עם שיער בלונדיני, צבוע, יגיד לך... עליי. מה אסתם? אז יש אין עוד אסתם, אבל שישים לבנדים. אז אנחנו כבר בלונדים. אולי בהזדמנות לספר לכם ללא המצלמה על כל מיני... הספק עבור לשבת. בקיצור, מה הספק אס של הספק? עוד פעם, עכשיו סעיף ג' ד' לא ג' 50 הרץ, ד' סליחה. ואתה רגיש שלא הייתי בוחר במבחן בחיים. בטמבל. ואני אראה ככה. רק מההתפקפות שאת רגילה ראשון אמרתם במבחן את זה. זה עכשיו היו החדש, 230? עכשיו, למזלי הטוב, הוא לא דפק אותנו עד הסוף. הוא אמר לנו שזה בתדירות 50 מרץ. זה כמו... להזכירכם, זה היה בהתחלה. אלכס, לא סתם עבדנו. אז זה שווה שלושה, לא? אמרתי לך, זה J4. אז כולו היה צריך להחליף רק את המקור. מטר. מה, ניצור פה הספיקים, אני לא יודע? יודע. הנה, S, נשתמש בנוסחה שאני אוהב. U בריבוע, חלקי Z, צמוד. זוכרים את הנוסחה הזאת? לא. נעים מאוד. אני לא יודע כל מה שאתה עושה... זה הסימן הקבוע שהגיעו לזה כוכבית? כן. לא מצאו משהו אחר? מה אתה עושה? לא יודע, הגיעו גם לאיזה כוכבית הגיעו. שטור זה בעיה, אחרי זה בפסח לא תוכל להשתמש בזה, זה חמש. מה לכתוב פה בסימן בשביל שאני...